לא רק שהקוראן מחייב אותי ואומר לי שאין כפייה בדת, הוא מחייב אותי ומלמד אותי על טיב הדיאלוג והדו-שיח, במיוחד עם אהל אל-כיתאב. מי הם אהל אל-כיתאב? דוקטור נתיה, המומחית באסלאם, אישה חכמה מאוד. ולה תוג'דלו, אל תתווכחו, אל תקיימו דיאלוג דו-שיח עם אהל אל-כיתאב, עם היהודים, אלא אך ורק בדרך הטובה ביותר. טוב, מה עושים בזמן מלחמה? הקוראן מלמד אותי, מלחמה רק הגנה עצמית. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. תלחמו באלו שבאים לתקוף אתכם, אז הגנה עצמית. מי שבא להרוג אותך השכם להרגו, אז הגנה עצמית. אבל מי שנוטה לשלום, ואין ג'נחו לסלמי פג'נח לה, אם אחד הצדדים נוטה לשלום, אז אתה צריך להפסיק את המלחמה מיד. הקוראן אומר وقاتلوا في سبيل الله, תלחמו מלחמת אללה באלו שבאים לתקוף אתכם, אבל אל תקומו ראשונים, אל תתחילו במלחמה, כי אלוהים לא אוהב עושה איבה, לא אוהב מי שמתחיל במלחמה, לא אוהב עוברי חוק.